האחד קראו לו סמי, לא סמי הכבאי. היה לו חלום ילדות להיות קטר רכבת. והוא ביקש מאמא שלו, אמא אני רוצה להיות קטר, אמא אני רוצה להיות קטר, קטר. אמר לו, מספיק אבא שלך קטר לי כל היום עם ה... גם קטר וגם עם המעשן. אמא אני רוצה להיות קטר. רשמה אותו למשרד התחבורה כבר מגיל קטן, היא למד, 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 למד. והוא זוכר, סמי, זכר משפט שחקוק לו טוב, טוב, טוב בזיכרון. אמר להם המפקח, רב פקד קרסו, כל פעם שאתם רואים אדם על הפסים, אתם זוכרים, אסור לתת ברקס. למה אם אתם נותנים ברקס? אתם אולי מצילים את האיש שקפץ על הפסים, על המסילות, אבל אתם מסכנים 600 נוסעים. סמי יודע, סמי זוכר, על הנסיעה הראשונה שלו, נתן גז, שם בתחנת הרכבת ארלוזורוב, לוקח את האנשים, מגביץ מהקמה, שיק, שיקה, רכבת, מבסוט הבן אדם, אחי, חי את החיים, חי את החלום. ועל המזל שלו, מישהו קופץ לתוך הפסים, עושה סלפי, אחי, על הפסים, על הסלפי, רכבת. כמה עוגמים עכשיו יהיה לי, ורכבת מאחוריו, פפפ! לא שומע, בן אדם עם אוזניות. סמי זוכר, לא לוחצים על הברקס. מה קרה לאחר מכן? מה קרה לאחר מכן? אני לא יכול לספר לכם. אבל העיתונים שלמחרת סיפרו. קניונים נחרבו, ערים שלמים נהרסו. אלפי הרוגים שלא נדע. למחרת רבקה פקד קרסו, מזמין את סמי, אומר לו, סמי, מה קרה, תגיד לי. מי לימד אותך? אמרו לו, אתה לימדת אותי. אתה לימדת אותי, אני לימדתי אותך שטויות כאלה? אני הרגשת את כל העיר. אומר לו, אבל אתם לימדתם אותי. מה לימדנו אותך? אתם אמרתם שאם בן אדם קופץ, נו. את צריך לדרוס אותו, נו. שלשו, אז אתמול בן אדם קפץ. נו! באתי לדרוס אותו, נו, הבן אדם ברח, נו, אז רדפתי אחריו, רדפתי אחריו. איי, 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 מוריי ורבותיי, רדף אחריו, דפוק, מה אתה עושה? כמה שאנחנו כאלה, יש לכל אדם את האמת שלו, תשמע אחי, זו האמת שלי, זה השקופה שלי, ישקלו, זה השקופה שלי. אך זה האידיאולוגיה שלי, אם זה האידיאולוגיה שלי, כולם חייבים. לחשוב ולהריח כמוני. הגמרא אומרת, כמו שאין, כשם שפרצופיהם, נכון, הרי אני לא עצבני שהוא לא דומה לי, שהראל לא דומה לי, לא דומה לי, הוא לא דומה, הוא דומה לעצמו. כמו שאני לא כועס עליו שהוא לא נראה כמוני, עם הגבות שלי, עם הזקן שלי, ככה גם אסור לי לכעוס עליו למה הוא לא חושב כמוני. שכל אדם ילך ויתנהג ויפעל לפי השקפת עולמו, ואנחנו נפעל לפי השקפת עולמנו. לא לדרוס אף אחד.